טוב, אז אני חושבת שלא יכולנו לבקש לעצמנו דוברת יותר טובה מהדוברת הבאה שלנו לכבוד יום האישה. אז דוקטור ענת כהן דייג, עוד מעט תעלה לבמה, אבל אני רוצה להזמין את פרופסור ישראל פכט להציג אותה. פרופסור פכט היה המנחה של ענת בתואר השני שלה במכון. בבקשה, ישראל. תודה רבה, יעל. מה יכול להיות יותר גורם לנחת מאשר להציג כישרון שגם הוכיח את עצמו? אז יש כל העובדות היבשות. מי זו ענת כהן דייג? היא מנכ"לית ונשיאת קומפיוג'ן, חברה מובילה שכולנו שמענו עליה לגילוי תרופות בתחומי הסרטן והאימונולוגיה, שנסחרת בנאסדק, כמו גם בבורסה בתל אביב. ענת הצטרפה לקומפיוג'ן בשנת 2002 ומילאה מספר תפקידים בחברה, כולל סמנכ"ל מחקר ופיתוח, וב-2009 מונתה למנכ"ל המשותף בחברה יחד עם מרטין גרסטל. משנת 2010 היא מכהנת בתפקיד המנכ"ל ונשיאת החברה. לפני כן, לפני שהצטרפה לקומפיוג'ן, ניהלה ענת את המחקר והפיתוח והייתה חברת הנהלה של חברת מיינסנס ביוסיסטמס. ענת התחילה את דרכה בחינוך הגבוה באוניברסיטת בר אילן, שם היא קיבלה תואר ראשון בביולוגיה. זו האינפורמציה שאני קיבלתי מקומפיוג'ן. אני התפלאתי, זכור לי שבאת אלינו מבאר שבע, ואני תהיתי באמת. אבל השגיאה היא שלכם. לא נורא. היא הצטרפה למעבדה שלי במחלקה לאימונולוגיה כימית בשנת 91, אם אני לא טועה, ואחר כך המשיכה לדוקטורט בביולוגיה של התא במחלקה לממברנות, היא הייתה קרויה בשעתו, אצל ידידי מיכאל אייזנבך. נוסף לתפקידים שלה בקומפיוג'ן, היא דירקטורית בחברת רמות, שזה חברת המסור לטכנולוגיה של אוניברסיטת תל אביב, והחל מפברואר השנה היא גם חברה במועצת המנהלים של קומפיוג'ן. עכשיו, אלה העובדות היבשות, אבל כמו שנאמר לפני דקה, כשהיא באה מבאר שבע, תהיתי באמת, אני חושב שהיית הסטודנט הראשונה מאוניברסיטת בן גוריון שבאה אליי, וציוותי אותך עם דוקטור הלגה שניידר, שהייתה פוסט-דוק, רופאה גרמניה שבאה לעשות עבודת מחקר בסיסי במכון, וזו הייתה חוויה לא רגילה לראות ראש כל את האינטראקציה בין שתי האנשים הללו, כיצד כל אחת משלה תרמה בצורה שיצרה עבודה מצוינת. במשך השנה ומשהו, זו שענת הייתה במעבדה, שני מאמרים מכובדים יצאו, ואחד מהמאמרים האלה, אני חושב, גם סמן דרך למה שהיום קומפיוג'ן עושה, כן? איך תהליכי מעבר סיגנל, תהליכי איתות פנים-תאיים במערכת החיסון, ניתנים לתרגום לאונקו-אימונולוגיה. בכל אופן, אין נחת גדולה יותר מאשר לראות את ענת פה הערב וללמוד כיצד היא הצליחה, מצליחה ותצליח. אז ענת, בבקשה. טוב, מה אני יכולה להגיד? אחרי הקדמה כזאת אני יכולה רק לצלול, אני לא יכולה לעלות מפה. תודה רבה, ישראל. טוב, בשבילי זאת סגירת מעגל היום, כי... ואני מאוד מתרגשת. אני בתפקיד מנכ"ל כבר 4 שנים ונותנת המון פרזנטציות בהמון פורומים בארץ ובעולם. אני חושבת שהיום זה אחת הפרזנטציות שאני הכי הרבה מתרגשת ממנה. כי אני התחלתי את החיים המדעיים שלי ואת ההתקדמות שלי, את הקריירה שלי, במכון ויצמן. אני בעצם הייתי שנתיים אצל
ישראל פכט, שלמדתי שם עבודה מתודית ויסודית מהי. כן, הוא ציוות אותי לאלגה שהיא גרמניה ויודעת לעבוד כמו שצריך, ושם למדתי איך לעבוד. בלי לעגל פינות ולעשות את הדברים כמו שצריך. אחר כך עברתי למעבדה של מיכאל אייזנבך, פרופסור מיכאל אייזנבך, וגם כמובן את התואר שלך צריך לשים במקום. למדתי שם תהליך חשיבה מדעית, מהו, זה היה עוד נדבך על העבודה אצל ישראל, ואני חושבת שבגדול המכון עיצב את מי שאני היום. שנים של עבודה, משהו כמו 7 שנים שהייתי במכון, כמעט 7 שנים, זה השנים הכי משמעותיות בקריירה של בן אדם, כי אתה מתעצב, אתה לומד איך לחשוב מדע, אתה לומד לצלול לפרטים, ואתה לומד להסתכל על התמונה המלאה מלמעלה. המכון נתן חשיפה אדירה למיומנויות שלי. היכולת בעצם לקבל פידבקים מאנשים שבעצם באים מפה, מהארץ, עם המדע שעושים פה בארץ, בטח בתוך מכון ויצמן שהוא מכון בינלאומי, ואנשים שבאו לבקר במכון, הגיעו למכון מכל מיני ארצות והביאו כל כך הרבה ידע, והחשיפה הזאת לסטודנטים היא כל כך משמעותית, בטח בשנים הראשונות, זה לוקח את הסטודנטים למקום אחר. לי יש פינה חמה בלב למכון ויצמן, מבחינתי היום זה סגירת מעגל, ואני מאוד שמחה לתת את הפרזנטציה הזאת שבעצם תספר על קומפיוג'ן. אז כפי שישראל אמר, אני אחרי שעזבתי את מכון ויצמן, אני עברתי פה לתעשייה בישראל, בשתי חברות שונות שהייתי, ואני לא אדבר עליהן היום, ואז עברתי לקומפיוג'ן. אבל שנייה לפני שאני עוברת לקומפיוג'ן, אני רוצה לספר על עוד כמה עוגנים שיש לי במכון. אז מעבר לישראל ולמיכאל אייזנבך, אני גם התחתנתי במכון, ליד בית חיים ויצמן, שזה היה אחת משלוש החתונות שעשו אז במכון, במקום הזה, נכון? וזה גם אירוע שכמובן אני חייבת אותו למכון ויצמן. מעבר לזה, בחיים שלי עכשיו, בכובע שלי בקומפיוג'ן, אז יש לי עוד שני עוגנים שמגיעים מהמכון. יש את פרופסור רות ארנון, שהיא חברת מועצת מנהלים אצלנו בקומפיוג'ן, ועוזרת לנו מאוד לקחת את החברה קדימה ולהתקדם. אני אספר לכם את הסיפור של קומפיוג'ן היום. ויש עוד בן אדם יקר שאני מעריצה, שקוראים לו מרטין גרסטל, יושב פה היום. מרטין הוא חבר במועצת המנהלים של מכון ויצמן, ואין ספק שהוא הדרייבר האמיתי של החברה הזאת, והוא שותף אמיתי לדרך. אני באמת מעריצה אותו, ונדבר עליו עוד קצת בהמשך. טוב, אז אני אספר על קומפיוג'ן. אני אשתדל לעשות את זה מעניין. יש כאן קצת גרפים, אבל אף אחד מהם לא מבהיל, ואני אקשור את זה גם להרצאה הקודמת שהייתה. אתה דיברת ככה על לחפש חיים בחוץ, אנחנו מתעסקים בלנסות לתקן פה את החיים, את מה שקורה פה בעולם הקטן שלנו. קומפיוג'ן היא חברה שמגלה תרופות חדשות. הדרך שלנו לגלות תרופות חדשות היא דרך מאוד ייחודית, פורצת דרך, גילוי תרופות בעזרת מחשב, בעזרת מודלים מתמטיים שמתעסקים בתופעות ביולוגיות, והמחשב בעצם בסופו של דבר אומר לנו, זאת צריכה להיות תרופה, וזאת לא צריכה להיות תרופה, אוקיי? זה ככה בהפשטה מאוד גדולה, אבל עד סוף הפרזנטציה תבינו הכל. קומפיוג'ן בעצם, אולי רגע, אני אספר עוד איזה, לפני שאנחנו, אני רוצה להגיד עוד כמה מילים. איך נוצרה קומפיוג'ן? ואז אני אקשור לאיך מרטין הגיע לחברה. בעצם שני בחורים שהגיעו מתלפיות, שניים מאוד חכמים, מתלפיות, 8200. אשתו של אחד מהם היא ביולוגית.
והיא ישבה והסתכלה על כל מיני תהליכים ביולוגיים במחשב, שעושים במחשב, זה חלק מהרוטינה בביולוגיה, ובעלה ראה את התהליכים שהיא עושה, שלקחו ימים, והוא אמר לה, בטוח שאפשר להאיץ את התהליכים האלה, זה לא הגיוני, הוא בא ככה ממדעים מדויקים, מתלפיות, ובאמת הוא והחבר שלו ישבו ופיתחו חומרה שהאיצה את התהליך הזה, שכולם בעולם הביולוגיה השתמשו בו, והתהליך הזה לקח משהו כמו מספר ימים, הם האיצו את זה פי 50 ופיתחו חומרה שבסופו של דבר משרד הפטנטים האמריקאי קנה אותה, ועד היום דרך אגב הם משתמשים בחומרה הזאת. שני האנשים האלה, הם היו אנשים מאוד חכמים שהתעסקו בתופעות ביולוגיות, אבל לא הבינו ביולוגיה. אבל הבינו שיש שם כל מיני דברים שאפשר להסביר בעזרת המחשב, והביולוגים עדיין לא יודעים. וככה קמה קומפיוג'ן. לא היה ברור מה. זה היה בשנת 93, וככה החברה תפקדה עד שנת 97. בשנת 97, מרטין גרסטל חזר לארץ, אחרי שהוא בעצם ניהל את חברת אלזה, זו חברה של הולכת תרופות, והוא מחר, החברה נמכרה לג'ונסון אנד ג'ונסון, הוא חזר לארץ, והוא חשב שהוא יוצא לפנסיה. זהו שלא. אז הוא לא יצא לפנסיה, שלחו אותו להסתכל מה קומפיוג'ן עושה, כי יש שם חבורה של חכמים, אבל לא ברור בדיוק מה הם עושים, ויכול להיות שאפשר להנפיק את החברה כחברת אינטרנט. כי אז הייתה איזושהי בועה של תחום האינטרנט לקראת שנת 2000. ומרטין הגיע לחברה, הסתכל ואמר, רגע, אם מה שהם יודעים לעשות עם המחשב בביולוגיה אמיתי ובאמת אפשר לעשות, זה הולך להיות פריצת דרך משמעותית בתוך עולם הביולוגיה ובטח בתוך עולם התרופות, וזה יכול לענות על צרכים מאוד חזקים שנמצאים היום בעולם התרופות. ועם זה הוא המשיך קדימה. אני חושבת שהדבקות והחזון של מרטין, שהחברה הזאת יכולה להיות חברה פורצת דרך, זאת הסיבה שאני עומדת כאן. ואני לא מצטנעת במה אני תרמתי לחברה, אבל אני חושבת שבאמת בלי מרטין לא הייתה החברה הזאת. אז עכשיו אני אמשיך ואני אספר לכם מי זאת קומפיוג'ן. קומפיוג'ן בעצם מהווה איזשהו גשר בין מדעים מדויקים, מתמטיקה, פיזיקה, לבין מדעי החיים, מקצועות הרפואה ומקצועות הביולוגיה. מה זה אומר מהווה גשר? החברה ישבה במשך המון שנים, פענחה תופעות ביולוגיות, בנתה מהם מודלים במחשב, שהמודלים האלה מסוגלים לנבא איזה חומר צריך לשמש כתרופה. אוקיי? והדרך לזה הייתה דרך מאוד קשה, זה באמת הרבה יותר מעשור שישבו מדענים גם מהתחום של מדעים מדויקים וגם מהתחום של מדעי החיים, שבעצם ישבו ביחד ודיברו את אותה שפה. ביולוגים ומתמטיקאים לא בדיוק מדברים את אותה שפה, וזה היה צריך לעשות אינטגרציה מאוד חזקה כדי לעשות את זה. המערכת שפיתחו אצלנו בחברה, זאת הסיבה היחידה שבגללה אנחנו בשנת 2010, קפצנו עשור, היינו מסוגלים להגיד, אוקיי, יש לנו כלים, יש לנו מערכת, עכשיו אפשר להתחיל לנבא קיום של תרופות, להגיד, חומר הזה והזה צריך לשמש בתור תרופה. ועם זה הקמנו צנרת מוצרים, מאוד רחבה, אומנם מאוד צעירה, כי זה דברים ראשוניים שגילינו, אבל מאוד מבטיחה, והפוטנציאל שלה, ולייצר תרופות בעלות ערך שהולכות לשנות את עשיית התרופות, ובטח את התרומה לחולים. כחלק מזה, אנחנו גילינו 9 חלבונים חדשים, או בוא נגיד ככה, 9 חלבונים שאנחנו גילינו ששייכים למשפחה שהיא מאוד נחקרת היום, ויש לה פוטנציאל תרופתי מאוד רציני היום, ואני אספר לכם על זה קצת יותר פרטים, זה נקרא משפחת חלבוני הצ'קפוינט, חלבונים שמבקרים את מערכת החיסון בגוף אצלנו, נספר על זה קצת יותר, וגילינו עוד הרבה חלבונים חדשים שאנחנו חושבים שיכולים לשמש כתרופות, והקמנו צנרת מוצרים. היה לנו חשוב, כשהקמנו את צנרת המוצרים הראשונית הזאת, להתמקד
על תחומים מאוד חמים בתעשיית התרופות. ולמה זה? ידענו שאם אנחנו רוצים שחברות התרופות הענקיות ישימו לב אלינו, אז אנחנו חייבים להתמקד בתחום שהן מאוד מחפשות מוצרים חדשים בו ולא מצליחות למצוא. ואז ידענו שאם אנחנו נבוא עם הדברים שלנו, אפילו שהם יהיו צעירים, ישימו לב אלינו. וכחלק מזה התמקדנו במשפחה הזאת של החלבונים. לפני חצי שנה נכנסנו להסכם עם אחת מענקיות חברות התרופות, חברת בייר, חברת תרופות גרמנית, שבעצם לקחה שניים מהמוצרים שאנחנו גילינו, מתוך תשעת החלבונים האלה שאני אספר עליכם, שגילינו, ולמרות שהם צעירים, נכנסו איתנו להסכם רישיון, הסכם מסחור, עם התנאים שמפורטים פה, שכל הסך הערך של ההסכם זה מעל 540 מיליון דולר, ועם אחוזים של תמלוגים שאנחנו נקבל ממחירות, וזה רק מעיד על המקום הזה שאנחנו בחרנו, שבעצם בחרנו תחום חם שבו אנחנו יכולים להראות את היכולות שלנו, וזה מעיד על זה שהיכולות שלנו עובדות. נכון שצריך עוד לפתח מזה את התרופות וזה ייקח עוד שנים, אבל היכולות הראשוניות הבסיסיות קיימות, לקח לנו יותר מעשור לפתח אותן. מעבר לזה שלחברה יש פלטפורמה שיודעת לגלות תרופות, ועליה נדבר היום, ויש לנו צנרת מוצרים צעירה, כדי להיות מסוגלים לקחת את המוצרים האלה שהמחשב אומר לנו, זה הולך להיות מוצר, ולייצר מהם ערך בצורת תרופה, הכנסנו יכולות פיתוח תרופות לחברה, קודם פה בישראל, ואחר כך גם הקמנו חברת בת בארצות הברית, בדרום סן פרנסיסקו, כי שם זה ערש הביוטכנולוגיה, ורצינו לקחת אנשים מחברות ביוטכנולוגיות מובילות, כדי לקצר את עקומת הלמידה בארגון. אגב, זה מכניס המון ידע לתוך הארגון ולתוך המדינה, כי לומדים ישירות מהמומחים. אז בואו רגע ננסה להבין למה בכלל צריך לגלות תרופות חדשות. אני חושבת שלמה צריך עוד תרופות, אני מניחה שכולם כאן יודעים. אין פתרון לכל המחלות, וגם למחלות שיש לנו תרופות היום אליהם. לא כל התרופות עובדות על כל האנשים, ולא כל התרופות נותנות את התרומה שבעצם היינו מצפים. אז כמובן שצריך עוד תרופות. אבל למה צריך חברה שתגלה תרופות דרך המחשב? אז בואו נבין קודם איך מגלים תרופות היום. היום? ואיך גילו אותם בעבר. בעצם רוב עיקר הדרכים שבהם מגלים תרופות חדשות, זה על ידי ניסויים במעבדה. או שזה ניסוי מתוכנן, או שזה ניסוי לא מתוכנן, איך מצאו את הפניצילין. גילו שיש בעצם, פלמינג גילה שיש עובש על הלחם, ומזה גילו שיש פניצילין בסופו של דבר. אז או שזה בדרך מתוכננת או בדרך לא מתוכננת, אבל ברוב המקרים זה ניסויים שנעשים במעבדה. ואז אתה צופה פשוט בתוצאות, ואתה מחליט האם זה מתאים להשערה שיש לך, והאם זה יכול לשמש כתרופה. מה הבעיה בשיטה הזאת? גם אם אתה מצליח לגלות תרופה חדשה, אתה לא לומד, גם אם היא הפכה להיות מוצר שמוכר בביליוני דולרים, אתה לא לומד איך לגלות את התרופה הבאה בצורה טובה. ולכן היום התעשייה נמצאת בסוג של משבר, מכיוון שקודם גילו את כל התרופות שקל היה לגלות, ועכשיו הרבה יותר קשה לגלות תרופות, ולכן הצנרות, המוצרים של חברות התרופות מתייבשות. בטח של המוצרים הייחודיים, האינובטיביים. אז בעצם קומפיוג'ן החליטה, וזה באמת היה מהמקום הזה שמרטין הגיע לחברה ב-97, והחליט שזה מה שהחברה צריכה לעשות. החברה החליטה להקים טכנולוגיה שבעצם תפתור בדיוק את הבעיה הזאת. והטכנולוגיה שלנו היא בעצם נבנתה מלמטה למעלה. קודם בעצם למדנו תופעות ביולוגיות וניסינו להסביר אותן לעצמנו, ואחר כך הכנסנו, בנינו מודלים לתוך המחשב. עד כדי כך שהמחשב מסוגל להגיד לנו, זה חלבון שאמור לשמש כתרופה, זה התפקוד שלו, זה מה שהוא אמור לעשות בגוף, וזאת המחלה שבה הוא צריך להיות מעורב. אוקיי? מה הבעיה בשיטה הזאת? שמאוד קשה לייצר שיטה כזאת שבאמת עובדת. לנו לקח עשור. מה היתרון בשיטה הזאת? שפעם אחת שאתה צודק,
ואני מאוד מקווה שאני אשכנע אתכם היום שיש לנו כמה דוגמאות שאנחנו צדקנו בהם עם הגילויים שלנו. בהגדרה, המערכת צריכה להשתפר. זה לא מערכת יורדת כמו הניסויים האקספרימנטליים, זה מערכת עולה. היא לומדת, אתה מזין פנימה את את ההצלחות שלך ואת הכישלונות שלך, והמערכת לומדת, זה מחשב, אוקיי? ובעצם זה מה שאנחנו בנינו. למה אנחנו הצלחנו איפה שאחרים בעצם נכשלו? כי היו המון ניסיונות, נשפך המון כסף בעולם, גם בתוך חברות התרופות וגם באקדמיה, וזה לא התרומם, זאת אומרת, לא הגיע משם איזושהי תרופה. למה בעצם? מה שאנחנו עשינו, החברה התנהלה במשך יותר מעשור כמו אקדמיה. באמת, כמו שמתנהלים במכון ויצמן. האנשים ישבו וחקרו ולמדו, למרות שהחברה הייתה חברה ציבורית. למשקיעים זה לא היה כל כך טוב, זה לא היה כזה נעים. אבל החברה לבניית הטכנולוגיה זה היה הכרחי, זה היה קריטי. ללמוד ולהבין ולחקור, פרסמנו את טובי המאמרים בעשור האחרון, מעל 70 או 80 מאמרים שהתפרסמו בשם החברה, עם כל מיני תופעות ביולוגיות שאנחנו הובלנו. ברור שקיבלנו את ההכרה של האקדמיה. המשקיעים כעסו, אבל קיבלנו את ההכרה של האקדמיה. בזמן הזה שפרסמנו מאמרים, אנחנו בינתיים בנינו מערכות חישוביות ואלגוריתמים ומודלים ומאגרי מידע שהם שלנו. זה הקניין הרוחני של החברה, אוקיי? ועם זה הלכנו קדימה ובנינו מערכת מאוד מסובכת. אני לא הולכת להסביר לכם את המערכת הזאת, אני רק הולכת להגיד לכם שהירוקים פה זה כל מיני מאגרי מידע שנכנסים לתוך המערכת, בין אם זה מאגרי מידע שמופקדים בציבור, אנחנו בקומפיג'ן שמים את ידינו על כל מה שנמצא בציבור, כל מאגר מידע, לבין אם זה מאגרי מידע שאנחנו פיתחנו במהלך העשור בעצמנו והם שלנו. הכל נתחן בעצם באמצעות גלגלי השיניים האלה, שזה אלגוריתמיקה מאוד חזקה שאנחנו פיתחנו. האנשים שיושבים אצלנו זה אנשים שהגיעו מתלפיות, מ-8200, יחידה מובחרת בצבא, אנשים שהגיעו ממדעים מדויקים וביולוגיים, חלקם ממכון ויצמן כמובן. הכל נתחן בעזרת האלגוריתמים האלה, כשבסוף המטרה הסופית לגלות תרופות חדשות. קומפיג'ן לא הייתה מצליחה לגלות את משפחת החלבונים הזאת שאני הולכת להראות לכם, שהיא המפתח היום לטיפול בסרטן, לא הייתה מצליחה לגלות אם לא היה לנו את המערכת הזאת. התחום הזה נחקר במשך 20 שנה, ואף אחד לא הצליח לגלות את החלבונים שאנחנו גילינו. הסיבה היחידה שאנחנו גילינו אותם זה המערכת הזאת. עוד מילה אחת על הטכנולוגיה לפני שאני צוללת לספר לכם על מה גילינו. הטכנולוגיה הזאת לא טובה רק לגילוי תרופות. אנחנו במהלך השנים הבנו שאפשר להשתמש בה גם לדברים אחרים. ולכן הקמנו מספר גופים אחרים שהמשיכו את הדרך למסלול אחר ולא לגילוי תרופות. אחת החברות זה חברת טבוג'ן. אני לא יודעת אם אתם מכירים, זו חברה ישראלית, שבעצם קמה על ידי זה שהיא לקחה רישיון מקומפיוג'ן להשתמש בטכנולוגיה של קומפיוג'ן, לתחום של אגביו, לתחום של חקלאות, חברה מאוד מצליחה, היא הנפיקה לאחרונה בניו יורק, ויש לה הסכמים עם הרבה חברות גדולות ומובילות בתחום האגביו. הקמנו ב-2012 חברה משותפת עם מרק סרונו, מרק סרונו גם חברת תרופות, מניחה שאתם מכירים, חברה משותפת עם מרק סרונו שמתעסקת בגילוי סמנים דיאגנוסטיים לאבחון מחלות. זו חברה נוספת. והקמנו חברה נוספת שהיא כרגע בבעלות פרטית, יש משקיע פרטי שמשקיע בחברה, שהיא חברה שמתעסקת עם תרופות שנקראות תרופות כימיות, זה מה שכתוב שם small molecules. מה זה תרופות כימיות? זה התרופות שלוקחים בכדורים. קומפיג'ן מתעסקת בתרופות ביולוגיות, זה תרופות שנותנים בהזרקה או באינפוזיות. וזה בדרך כלל למחלות מסובכות, לא נותנים את זה כאקמול נזלת. אז בואו עכשיו אני אספר לכם, אחרי שאנחנו הקמנו את הטכנולוגיה ולקח לנו עשור, אמרנו אנחנו חייבים להפעיל את הטכנולוגיה על התחום הכי חם ברפואה, כדי שישימו לב אלינו. אנחנו חברה קטנה מישראל, קל לפספס, אנחנו חייבים לקבל המון תשומת לב. ובעצם בחרנו את התחום שנקרא צ'ק פוינט. אני רוצה לספר לכם על זה, אני חושבת שזה יעניין ברמה
האישית כאן כל אחד, כי בעצם מדובר על הגוף שלנו. בעצם הכל התחיל מתגלית שנעשתה לפני הרבה שנים, שחוקרים הבינו שתאי הסרטן בעצם גדלים בגוף שלנו על ידי זה שהם מתחמקים ממערכת החיסון. איך הם מתחמקים ממערכת החיסון? תא הסרטן הוא תא מאוד חכם. הוא למד לבטא על פני התא, זאת אומרת לחשוף על פני התא שלו, חלבונים שיודעים, זה תא הסרטן וזה תא ממערכת החיסון, שיודעים לשדר למערכת החיסון אותות שמעכבים את מערכת החיסון. הם אומרים למערכת החיסון, סטופ, אל תתקפי אותנו. ומערכת החיסון מתבלבלת, היא באמת לא תוקפת את הסרטן, היא עוצרת. וככה הסרטן מתחמק. עכשיו, יש המון תהליכים אחרים שהסרטן עושה, ויש המון תרופות אחרות שמנסות לתקוף את הסרטן מהרבה מקומות, אבל הבעיה עם התרופות האלה זה שהסרטן חוזר כי הוא לומד להתחכם למערכת. ומערכת החיסון שמטפלת בכל הגורמים הזרים שנכנסים לנו לגוף, ובעצם עוצרת אותם, לא מסוגלת להילחם בסרטן. החברה הראשונה שהחליטה לקחת את התובנה הזאת ולפתח ממנה תרופה, הייתה חברת בריסטול מאיר סקוויב, ולצורך העניין נקרא לה חברת בריסטול. הם אמרו, רגע, אם הסרטן בעצם מעכב את מערכת החיסון, אם אנחנו נפתח תרופה שמפריעה לשיחה הזאת בין תא הסרטן למערכת החיסון, פשוט עוצרת את השיחה הזאת, כך שהסרטן לא יכול להגיד למערכת החיסון, תעצרי, אז אולי מערכת החיסון לא תהיה מעוכבת, והיא תדע להילחם בסרטן. זה מה שהם עשו, ובעצם הרעיון היה לשחרר את הברקסים שהסרטן שם על מערכת החיסון. זה היה הרעיון, התרופה תשחרר את הברקס שהסרטן שם על מערכת החיסון. וזה מה שקרה, תקשיבו, התוצאות הן תוצאות מרהיבות. המוצר הראשון זה מוצר לסרטן העור, והתוצאות הן פנומנליות. אף אחד בתעשייה לא ציפה שיהיו תוצאות כאלה. יש להם אינפורמציה היום שהם אספו בין שנה לעשר שנים על חולים, הסרטן לא חוזר. לא חוזר. ואומנם לא כל החולים מגיבים, ותכף ניכנס לזה, אבל אלה שמגיבים, כמעט ל-50% מתוכם הסרטן לא חוזר. זה תוצאות פנומנליות. אני בכימותרפיה היום, שנותנים כימותרפיה, הסרטן נסוג ואחר כך חוזר. בתרופות ביולוגיות מאוד מתוחכמות, מאריכים חיים ב-3, 5 חודשים, שנה, אבל להיות עם נתונים כאלה מרהיבים זה לא קרה. מה קורה בתעשיית התרופות שחברה אחת מצליחה? אפקט העדר, כולם רצים אחרי, ובעצם היום, ב-2013, המגזין הסיינס בחר את משפחת החלבונים הזאת, שתכף נדבר עליה, משפחה של חלבונים שאיתם, עם אחד מהם, חברת בריסטול התחילה לעבוד כפריצת דרך בתחום האימונותרפיה של סרטן, וגם האקדמיה, גם העולם המדעי, גם תעשיית התרופות וגם המשקיעים מסתכלים על זה כפריצת דרך. הרעיון הוא שבעשר שנים הבאות התחום הזה בעצם ימכור ב-$35 ביליון לשנה. אתם מבינים מה זה עושה לחברות התרופות, כולם בתחום הזה. אז בואו נסתכל רגע, בעצם בואו רגע נדבר על למה אנחנו החלטנו להיכנס לתחום הזה. מעבר לזה שרצינו לבחור תחום חם, ידענו גם שמכל אחת מהתגליות שאנחנו נעשה, נצליח לפתח שתי תרופות. למה? כי אם החלבון הזה משדר לתאי מערכת החיסון, מהסרטן למערכת החיסון תעצרו, אז סוג אחד של תרופה, זה תרופה שתפריע לשיחה הזאת בין הסרטן למערכת החיסון, ובעצם תטפל בסרטן, אבל סוג אחר של תרופה יכול להיות שהחלבון הזה יכול לשמש להפריע למערכת החיסון ולעכב אותה איפה שהיא משתוללת ויוצאת מפעולה. איפה היא משתוללת ויוצאת מפעולה? במחלות אוטואימוניות, מחלות כמו דלקת פרקים וסוכרת וטרשת נפוצה. מערכת החיסון משתוללת וצריך לעצור אותה. אז אמרנו, רגע, יש כאן שתי הזדמנויות, ומבחינתנו אנחנו רוצים להיכנס לתחום הזה כדי שגם אנחנו כחברה קטנה, מכל הזדמנות שנגלה נמצא שתי תרופות. אז זה מה שהיה ידוע ב-2010 כשאנחנו נכנסנו לתחום. עכשיו אני מסבירה את זה, זה לא כזה מסובך.
זה תא הסרטן, זה מערכת החיסון, וכל הארטיקים האלה שאתם רואים, זה החלבונים שידועים שמעכבים, שהסרטן בעצם משדר סיגנלים שמעכבים את מערכת החיסון. אורנציה, זה התרופה שבריסטול יצרה, שהיום מאושרת לדלקת פרקים, ועובדת מאוד יפה בדלקת פרקים, מעכבת את מערכת החיסון. איפי, זה התרופה של בריסטול לסרטן, שמעכבת את הסרטן, מאושרת היום למלנומה, והם היום בודקים אותה על המון סוגי סרטן אחרים. וכמו שאמרתי, מיד אחרי זה רצו עוד חברות תרופות ונכנסו לתחום, ויש עוד חברות שתוקפות חלבונים אחרים, רוש ומרק ונוברטיס ואסטרזנקה וחברות תרופות גדולות ומובילות נכנסו, אבל כולם עובדות על החלבונים הידועים. מה הבעיה בתחום הזה? שרוב הפציינטים לא מגיבים לתרופות האלה, ועכשיו צריך למצוא איזה חלבונים יש אצל הפציינטים האלה שלא מגיבים, שבעצם מאפשרים לסרטן לגדול, שעוצרים את מערכת החיסון, מאפשרים לסרטן לגדול. פה אנחנו החלטנו שאנחנו נכנסים, כי ברור שיש עוד חלבונים כאלה, לנו יש טכנולוגיה שיודעת לגלות חלבונים כאלה, זה היה התחום שאנחנו נכנסנו אליו. כל מה שאני מראה לכם פה בשקף הזה, זה תוצאה של מחקר של 20 שנה, גם של האקדמיה וגם של תעשיית התרופות, זה מה שהם הצליחו למצוא. ואז אנחנו נכנסנו לתחום. אני אדלג על הסלייד הזה, בואו נראה מה אנחנו עשינו. שלב ראשון מה שהיינו צריכים לעשות, זה לגלות את כל החלבונים שנמצאים בגוף האנושי, כי אחרי איך נמצא חלבונים שמעכבים את מערכת החיסון. לנו זה קל, אנחנו השקענו עשור בלהבין תופעות ביולוגיות ולהבין איך הגנום מייצר חלבונים לחיצת כפתור. יש מאגרי מידע כאלה גם בחוץ, רק שאנחנו חושבים ששלנו מאוד מדויק ומאוד כולל. אחר כך היינו צריכים לשלוף מתוך מאגר המידע הזה חלבונים שמתפקדים כחלבונים שעוצרים את מערכת החיסון. כשהתחלנו לעשות את זה ולקחנו את התכונות של החלבונים הידועים שמעכבים את מערכת החיסון, הצוות חזר אליי ואמר, הנה גילינו חלבונים, ובדקנו אותם, ואז אמרתי להם, יפה, גיליתם את כל מה שכבר ידוע, עכשיו תביאו חדשים. זה היה מאוד נחמד שבעזרת אלגוריתמים הם הצליחו לגלות מה שבמשך 20 שנה גילו בעזרת ניסויים במעבדה, אבל זה לא נתן שום ערך לחברה, אז הם חזרו למעבדה ואמרנו, אוקיי, עכשיו מה עושים? ואז הם אמרו, אוקיי, נפתח אלגוריתם שבעצם בוחן את החלבונים הידועים, שידועים היום כחלבוני צ'קפוינט, ונבדוק איזה תכונות יש להם שהעולם לא מכיר, שהן לא מפורסמות בספרות. ומצאו, תכונות שמייחדות החלבונים האלה שהעולם לא מכיר. ועם האלגוריתם הזה, ואלגוריתם שמחפש תכונות ידועות, הם נכנסו לתוך מאגר המידע, ובעצם עשו תהליך אלגוריתמי מורכב, עם פריוריטיזציה של כל מיני חלבונים, ובעצם השלב הבא היה, הם חזרו עם 9 חלבונים שונים. האמת, כשהם נכנסו למשרד, אמרתי להם, תקשיבו, או שזה ארטיפקט, זבל, זה לא עונה לשום דבר, או שעשיתם פה פריצת דרך מדהימה. כי בתחום שבערך ידועים 20 חלבונים, אתם מוצאים 9 חדשים, לא בטוח שאנחנו על דרך המלך פה. אז זה מה שאנחנו הוספנו לתחום. היום אני יכולה לעמוד מולכם ולהגיד, אני יודעת שמה שאנחנו גילינו, יש לו פוטנציאל מאוד גבוה לשמש כחלבונים שמבקרים את מערכת החיסון, ויש להם פוטנציאל תרפואטי. אנחנו עשינו את זה במספר חודשים. הסיבה היחידה שאנחנו הצלחנו לגלות דברים חדשים במשך מספר חודשים בתחום שנחקר 20 שנה, זה רק בגלל שאנחנו השקענו עשור בבניית מערכת. היום זה כמו טולקיט מבחינתנו. אנחנו בשיטה של מיקס אנד מאץ' כזה, אנחנו מפעילים את הכלים ונכנסים לתחום חדש, בתוך מספר חודשים מגלים דברים חדשים. השניים הראשונים מתוך 9 החלבונים מוסחרו לחברת בייר שלקחה רישיון לפיתוח תרופות על בסיס שני החלבונים הראשונים לסרטן. ההסכם עם חברת בייר, אני לא אכנס לכל הפרטים, אבל ההסכם הוא הסכם רישיון, שבתקופה הראשונה אנחנו עובדים ביחד ומפתחים ביחד, ורק אחר כך הם מקבלים שליטה מלאה על התוכניות. ההסכם הכולל הוא שבסך של מעל 540 מיליון דולר, עם, כמו שאמרתי, עם תמלוגים. אני רוצה להראות לכם מה גילינו בעצם, אוקיי? זה תא סרטן, וככה נראה פני השטח שלו, וזה תא של מערכת החיסון, וככה נראה פני השטח שלה. אנחנו חזינו
חלבון שאמרנו, הוא צריך להיות קיים, הוא לא ידוע היום, הוא לא נמצא באף מאגר מידע, אנחנו חזינו את, את החלבון עצמו, ובעצם אמרנו, הוא צריך להיות קיים, הוא צריך להיות קיים על תאי סרטן בחולים, והוא אמור בעצם לעצור את מערכת החיסון מלהגיב כנגד הסרטן. זה מה שאנחנו חזינו במחשב. שום ניסוי לא נעשה עד השלב הזה. אוקיי? ואז בעצם אמרנו, אם אנחנו צודקים, אז יש כאן שני דברים, אנחנו יכולים לפתח שני מוצרים. מוצר אחד, זה כמו המוצר של בריסטול, זה נוגדן, תרופה ביולוגית, שתעצור את השיחה הזאת בין תא הסרטן לתא של מערכת החיסון, ולכן תשחרר את הברקסים שהסרטן שם על מערכת החיסון, ואז אפשר יהיה לטפל בסרטן, אם אנחנו צודקים. דומה לנוגדן, לתרופה הביולוגית של בריסטול. אם אנחנו צודקים, נוכל לפתח עוד תרופה, שבעצם תהיה חתיכה מהחלבון הזה, שנחבר לעוד איזשהו משהו שהופך אותה לתרופה, איזשהו זנב של נוגדן, והיא תהיה דומה לתרופה טורנציה שמאושרת לדלקת פרקים של בריסטול, אבל היא תעכב מחלות אוטואימוניות, מחלות שבהן מערכת החיסון תוקפת את הגוף ללא סיבה, או עם סיבה, אבל שלא לצורך, בדרך אחרת ולא כמו אורנציה. ולכן יכול להיות שהיא תטפל בחולים אחרים שלא מגיבים היום לתרופות המאושרות, ותייצר איזושהי הבטחה חדשה. ועם זה יצאנו לדרך. אז קודם כל היינו צריכים להוכיח שהחלבון שהמחשב חזה באמת קיים בגוף האנושי, והוא באמת קיים על תאי סרטן. והוא באמת גם מעכב את מערכת החיסון. אז בואו נראה. שלב ראשון, לקחנו דגימות מחולי סרטן, ובעצם בדקנו אם החלבון קיים עליהם. בשיטות ביולוגיות ידועות, ולא ניכנס לזה. באמת ראינו שכמו שחזינו, החלבון הזה נמצא על תאי סרטן שנלקחו מדגימות של אנשים, גם מסרטן ההרמונית, וגם מסרטן הריאות, וגם מסרטן האור, וגם מסרטן הכליה, וגם מסרטן הכבד, וגם מסרטני דם, כמו שחזינו. מעבר לזה אמרנו, רגע, גילינו 9 חלבונים, איך אנחנו יודעים שהם לא נותנים לנו את אותו פתרון, כי זה בסך הכל אלגוריתם אחד שגילה אותם. אז הלכנו לבדוק אחד אחר מתוך 9, כי בחרנו אותם שהם יהיו על תאי סרטן אחרים, כדי שניתן פתרונות לסרטנים שונים. ובאמת אתם רואים חלבון אחר, מתבטא על סרטן השד ועל סרטן המעי, כשהחלבון הזה לא נמצא עליו, אוקיי? ולכן הוא יכול להציע פתרון לחולים בסרטנים אחרים. אז קודם כל הוכחנו שהחלבונים שגילינו באמת קיימים וגם נמצאים על תאי סרטן. בואו נראה באמת אם הם מעכבים את מערכת החיסון. כדי לעכב את מערכת החיסון, אמרנו ניקח בעצם מחלה שבה מערכת החיסון יוצאת משליטה, לדוגמה טרשת נפוצה, ובואו נראה שאם אנחנו מזריקים את החלבון שלנו מבחוץ, הוא עוצר את המחלה. אז זה מה שעשינו. בעצם ככה נראית המחלה, אוקיי, איך, תרשת נפוצה יש התקפים בעצם, ומערכת החיסון תוקפת את הגוף. מה שראינו כאן, אתם לא צריכים להבין את הגרף הזה, ברגע שמזריקים את החומר שלנו, המחלה נעצרת, ואין התקפים. וזה דומה, דרך אגב, הביקורת פה היא התרופה של בריסטול. אז בעצם אמרנו, אוקיי, זה מעכב את מערכת החיסון, אז קודם כל יש לנו כבר משהו להתחיל איתו, כדי להתחיל לייצר תרופה לסרטן. זאת התרופה שבריסטול, זה מה שבריסטול, זה מה שבייר לקחו תחת ההסכם, והם לקחו עוד אחת מהתרופות העתידיות שלנו. אבל בעצם אמרנו, תזכרו, אפשר לייצר שתי תרופות מאחד. אז בוא נראה אם אפשר לייצר תרופה בעצם שעוצרת מחלות אוטואימוניות. אז בעצם לקחנו והכנסנו את זה לעוד מחלות, כי בעצם בחיזוי שלנו, המחשב אמר שאפשר לטפל בעוד מחלות, לא רק בטרשת נפוצה, ולכן בדקנו את זה גם בפסוריאזיס גרדת, גם בדלקת פרקים, וגם בסוכרת מסוג אחד, ובכל המחלות האלה יש עיכוב כמעט מושלם של המחלה, וגם במודל שהוא בעיכוב של דחיית שתל, שתל שהוא של מח עצם. התוצאות האלה הן תוצאות מרהיבות מבחינת מנגנון הפעילות של התרופה הזאת, וכאן אני מראה לכם רק חלבון אחד שהשתמשנו בו, אוקיי? הוכחנו שהוא טוב לפיתוח תרופה לסרטן, והוכחנו שהוא טוב לפיתוח תרופה למחלות אוטואימוניות. שוב,
שניים מהחלבונים האלה הלכו לחברת בייר. תוצאות על השלישי שחררנו כחודש לאחר החתימה על הסכם עם בייר, שזה היה בספטמבר, והתוצאות הן לא פחות טובות. היום יש לנו עוד שישה חלבונים שעדיין לא פרסמנו תוצאות לגביהם, וכמובן אנחנו מתעתדים לפרסם תוצאות בהמשך, ברגע שאנחנו מרגישים שיש לנו, הגענו על הקניין הרוחני כמו שצריך, כך שאף אחת מחברות הפארמה לא יכולה לחטוף לנו את זה, וגם כשאנחנו מרגישים שיש לנו מספיק נתונים כדי להראות שמה שגילינו עובד. אני מאוד מקווה שהתוצאות האלה שהראיתי משכנעות אתכם שהטכנולוגיה עובדת. אני רוצה לתת איזושהי סקירה כללית על החברה לפני שאני יורדת מהבמה. החברה היא חברה שבמשך יותר מעשור נאבקה על החיים שלה. היא חיה על הכספים שבעצם היו כספי ההנפקה שנעשתה ב-2000, שמרטין הוביל, ובעצם כל השנים האלה היא עשתה מדע ולא הכניסה הכנסות. המשקיעים לא היו מרוצים מזה, אבל החברה בנתה יכולות. ב-2010 זה התממשק עם הזמן שאני הפכתי להיות מנכ״ל, התפקידים הקודמים שלי בחברה, אני 10 שנים בחברה ו4 שנים מנכ״ל. התפקיד האחרון שלי לפני שהפכתי להיות מנכ״ל זה מנהלת המחקר ופיתוח. אני מכירה את הטכנולוגיה לפני ולפנים, ואני חושבת שזה מה שאפשר לי ולחברה לעשות את הקפיצה הבאה. בלהגיד, יש טכנולוגיה, היא קיימת, עכשיו מייצרים ממנה צנרת מוצרים, וזה יהיה הבסיס ליצירת הכנסות לחברה, ובעצם מ-2010 החברה התמקדה בתחום של סרטן ומחלות אוטואימוניות, למרות שהטכנולוגיה יכולה להיות אפליקטיבית לתחומים אחרים בנוסף לזה, אבל אנחנו מאוד ממוקדים. התמקדנו בתחום של צ'ק פוינט, ואחר כך נכנסנו לעוד תחום בשנה שעברה, שהוא גם תחום בתוך האונקולוגיה, וגם שם כבר עשינו גילויים, ואני לא רוצה להלאות אתכם, וגם שם יש כבר מוצרים בתוך צנרת, יש מוצרים עתידיים בתוך צנרת המוצרים, ובעצם החברה, מעבר להסכמים שחתמנו, החברה בעצם יצאה לגייס כסף כדי להיות מסוגלים לייצר צנרת מוצרים שאת חלקה אנחנו ממסחרים לחברות פארמה, כמו ההסכמים האלה שחתמנו עם בייר, וחלק אחר שלה אנחנו מתעתדים לקחת קדימה, ולהכניס בעצמנו לניסויים קליניים בבני אדם, ולייצר עסקאות שהן עסקאות בערך הרבה יותר גבוה, ובעצם לייצר איזשהו איזון בתוך החברה בין עסקאות שהן מה שנקרא early stage, עסקאות מוקדמות, לבין עסקאות יותר מאוחרות, שיכניסו מחזור רווחים לחברה. אז בעצם אני שמחה מאוד להגיד שאתמול הוצאנו הודעה לבורסה שגייסנו עוד כ-70 מיליון דולר, ובעצם היום החברה התחילה את השנה עם 50 מיליון דולר, ובעצם הוספנו עוד 70 מיליון דולר, והיום אנחנו במצב שיש לנו את הכסף לקחת את החברה לשלב הבא. לא רק פלטפורמת גילוי, לא רק צנרת מוצרים צעירה, אלא גם חברה שלוקחת את הדברים קדימה ומייצרת הסכמים שהם נושא ערך יותר גבוה. עם זה אני רוצה לסיים ולהודות. אני רוצה להודות למכון ויצמן. בנימה אישית מאוד, אני יודעת שהדרך שעשיתי היא יחסית דרך קצרה אבל ארוכה בשבילי ברמה האישית, זו הייתה השקעה מאוד מאוד השקעה מאוד רבה מבחינת השעות שהשקעתי במה שאני עושה והלחץ הנפשי, אבל אני רוצה להגיד תודה למכון ויצמן. הרבה מהיכולות שלי, מההתנהלות שלי, מהדרך החשיבה שלי, מהצלילה לפרטים, מראיית התמונה המלאה, התגבשה במכון ויצמן. אני חייבת תודה ענקית גם לישראל וגם למיכאל שלא נמצא פה וביקש, סליחה שהוא לא הגיע, אבל אני חייבת להם הרבה. אז תודה רבה. קודם כל, אני פה 20 שנה. קשף כזה לא היה פה. שמעו את האבק באוויר, לא את הזבובים.
אז זה באמת מרתק. מישהו מעוניין לשאול שאלה? לא. כן, בבקשה. שאלה מצוינת, והאמת שהתשובה נמצאת בתוך המנגנון הפעולה של החלבונים האלה. מעבר לזה שהם נמצאים, הם הרבה פחות נמצאים על תאים נורמליים, אבל בעצם הם בעיקר מתבטאים בתוך הגידול הסרטני ועל תאים של מערכת החיסון שחודרים לתוך הגידול הסרטני. אז זה הופך להיות מאוד מאוד מצומצמת שבה אתה מטפל. מעבר לזה, גם במחלות אוטואימוניות, כשאתה בודק מה אתה עושה למערכת החיסון, שאתה משתק אותה, זה לא שיתוק של כל מערכת החיסון. זה משתק רק את הזרוע החולה בעצם. מי שמבין כאן זה את ה-CD4 plus auto-reactive T-cells. רק אותם זה משתק. זה לא משתק את שאר הזרועות של מערכת החיסון. לדוגמה, אנחנו עשינו ניסוי שבעצם עשינו חיסון עשינו טיפול בווירוסים, הדבקנו בווירוסים את החיות, ובעצם הם יכלו להתמודד בצורה מצוינת עם הווירוסים, רק הזרוע שבעצם מפריעה ויצרה את הרשת נפוצה, היא הזרוע שבעצם מופעלת. זה בתוך המנגנון של הפעילות של החלבונים האלה. דיוויד אסיה. אוקיי, אז טוב, זה לא היה לפני 3-4 שנים, אבל אני אספר ככה את ההיסטוריה של החברה. בעצם, שלוש פאזות לחברה. פאזה ראשונה זה היה פאזה של בניית המערכות. פאזה שנייה זה באמת הייתה פאזה של נתינת שירותים. מה הייתה הבעיה שם? ואני אספר מה היה טוב ומה היה פחות טוב. הדבר הטוב היה זה שבעצם בנינו איזושהי פלטפורמה ראשונית, אז זה היה, כי הפסקנו לתת שירותים ב-2004, בנינו פלטפורמה שכל חברות התרופות רצו גישה אליה, והחברה בעצם עשתה את זה תחת מודל של שירות. אז לא ראינו ערך מתרופות שהם מצאו בעזרת הפלטפורמה שלנו, תוך כדי זה שאנחנו בעצם גוזרים קופון תוך כדי ההתקדמות או ממחירות, בעצם זה היה fee for service, זה היה עבור שירות. ונכון שהם חזרו כל שנה וחידשו רישיון, וכנראה הם מצאו דברים בעזרת הפלטפורמה שלנו, אבל קומפיג'ן לא ראתה מזה רווח. אז הייתה איזושהי תקרה שהחברה הייתה יכולה לטפס אליה. כשאתה נותן שירות, אתה לא יכול לגדול בחברה בצורה כמו שאתה גדל, כשאתה מקבל נתחים מרווחים מתרופות. שם נמצא הכסף האמיתי. וברגע שהחברה ראתה שכל שנה חוזרים ומשלמים רישיון, זאת אומרת, רגע, אני מוכרת את זה בעצם בזול, למרות שהרישיונות האלה היו רישיונות של מיליוני דולרים הכנסות בשנה מכל אחת מהחברות שלקחה רישיון, זה לא נתן ערך לחברה. והרעיון היה, בואו נעצור, לא ניתן יותר שירות, נפתח את היכולות האלה בעצמנו. אם אני צריכה להגדיר היום מה הייתה החשיפה של חברות תרופות למאגרי המידע שיש לנו, באותה נקודת זמן זה היה 10% ממאגרי המידע שיש לנו היום. פיתחנו אותם לעצמנו, לטובתנו, והיום אנחנו לא נותנים לאף חברת תרופות שום גישה למאגרים שלנו. לא למאגרים, לא לאלגוריתמים, לשום דבר. אם הם בעצם נכנסים לעסקה עם קומפיג'ן, זה רק על התוצרים מהמערכות שלנו. ועל התוצרים האלה, העסקאות חייבות להיות כאלה שאנחנו גוזרים נתחים, אבני דרך על פיתוח,
תשלומי אפפרונט, כמו שראיתם בעסקה עם בייר, תשלומים מקדמיים, לפני שנכנסים לעסקה, תשלומים לאורך הדרך, כשהם מפתחים את התרופה ומגיעים להצלחה, וכמובן, אחוזים ממחירות בשוק. וזה מודל שמאפשר לחברה לגדול. זאת הייתה הסיבה שהפסקנו. טוב, תודה רבה לדוקטור ענת כהן דייר. באיזה מודל? אני יכולה להעביר את זה ואז נסתכל ביחד. אם תקחי אחורה. כאן? כן. כאן? כן. לא, עוד אחד. איפה? עוד לפניו. כאן? כן. כן. כן, בקונטרול גם כן יש נפילה חזקה מאוד בסביבות 19 שם למטה. כן. אז גם בקבוצת בקרה בלי טיפול הייתה נפילה כזאת חזקה. לא, ברור. כן, כן, זה חלק מהמחלה, אני אסביר. זה קבוצה ש... זה בעצם התהליך המחלה הנורמלי, עד כמה שאפשר לקרוא למחלה שהיא נורמלית, אבל בעצם יש התקפים. וברגע שאתה מזריק לעכברים, ההתקף הראשון הוא התקף חזק ויש נפילה ראשונה אחרי 20 יום, וזה ככה המודל. ואז בעצם יש איזשהו תהליך של עיצוב ושוב מתחיל התקף, ושוב הוא יורד ושוב מתחיל התקף, ושוב יורד ושוב... ואתה רואה גם שהמצב מחמיר עם הזמן, אוקיי? אנחנו הזרקנו את החומר שלנו פה, מיד כשמתחילה הנפילה, והזרקנו את החומר, דרך אגב, זה מה שלא נכנסתי אליו, אבל הזרקנו את החומר רק לשבועיים. האפקט היה במשך עד כמעט 100 יום, כשהחומר כבר לא היה מוזרק על ידינו. זה מעיד על כל מיני... זה מעיד על מנגנון. גם מיוחד, אני לא אכנס אליו, אבל התוצאות הן... מי שמכיר את המחלה הזו טוב ויודע איך המודלים האלה מתנהגים, התוצאות הן מאוד מרשימות. תודה. טוב, תודה רבה לכם, תודה רבה ענת. תודה רבה.